טוב, אז קודם כל בואו נדבר קצת על הגלשן, על הקרוס. אתה גולש על 75, אני גולש על 94. כן, 74. 74, סליחה. אתה גולש על גלשן שטיפ-טיפה קטן מהמשקל שלך, ואני גולש על גלשן שמשמעותית יותר גדול מהמשקל שלי. זה כנראה אחת הסיבות שאתה מאוד מאוד אוהב את הגלשן הזה, ואני הרבה פחות. ובאמת ה-74 בהשוואה ל-94 הוא מרגיש הרבה פחות גלשן. הוא גם הרבה יותר דק, והוא גם הרבה יותר צר. הוא ממש בצורה של מינימית, ואני מאוד אוהב את זה. אוקיי, אז מה אתה אוהב? אתה יכול לפרט? קודם כל, הוא עולה מאוד מאוד מוקדם לריחוף. זה שאני בכלל לא שמתי עליו רצועות, ואני מצליח לעלות ברוח מאוד חלשה, לפעמים 11 קשר במכות עם 5.5 ועם פויל 900. מאוד היה אספקט מאוד קשה לעלייה לריחוף. זה לגמרי בזכות הגלשן הזה. יש לו את התכונה הזאת של המיד, שהוא פשוט מפלח את המים, מחליק עליהם סופר מהר. ובזכות זה אני יכול לגלוש עם גלשן מאוד קטן שהוא סינקר עבורי, וברוח הכי חלשה שיש הוא כבר מתקדם ומציף אותי. אוקיי. נדמה לי שפה, במיוחד על רקע הסרטון הזה, צריך לדבר קצת על הפויל הזה, למרות שהוא כבר נמצא אצלנו איזה 3-4 חודשים לפחות. זה נושא שאנחנו לגמרי מסכימים עליו, שנינו מאוד מאוד אוהבים את הפויל הזה. אני אגיד שמבחינתי החיסרון היחידי שלו שקשה לעלות איתו לאוויר, והאמת שגם לא מאוד מאוד נוח להסתדר איתו בתנאים של ים מאוד קשוח. אבל בתנאים, כל מה שבאמצע הוא נורא מהיר, ויש לו המון גלייד אינסופי, כמו שאתה מדגים. כן, אבל גם הוא, כמו הגלשן הזה, חוסם מתח של הגולשים שחייבים לקפוץ, כי לא איתו ולא איתו אפשר לעשות את זה. אוקיי. אפשר לראות שאתה ממש גולש גלים על אין גל. אוקיי, אז עוד דבר שמאוד מאוד, שהסכמנו עליו שנינו, זה לגבי הסטרייק 5.5 הלולה הזה. או האמת שאפילו יותר ממך אני התלהבתי, אני מאוד מאוד התרשמתי מהכנף הזו. בעצם העובדה שאני בים שלא בלתי מתאים לכנף 7, ואני מסתדר עם הכנף הזו כל כך בקלות, מאוד מאוד הפתיע אותי ושימח אותי. אני אגיד שהיא גם מאוד מאוד מהירה מצד אחד, ומצד שני בניוטרל פשוט לא מרגישים אותה, היא פשוט נחה לה בצד, רחפת בכוחות עצמה. אתה ניסית אותה כבר גם עם ידיות וגם עם... לא, עוד לא שמתי את המנור. לא שמת את המנור? בינתיים גלשת רק עם הידיות? אבל עכשיו זה אותו מנור כמו שיש לי ל4.5, שזה מעולה. ה5.5 הזאת על ה-900X מחדד כמו mother fucker. כן, היא בהחלט כנף שמחדדת יפה מאוד. השבע הרגישה מאוד מאוד כבדה אחריה. והיא לא עלתה יותר מוקדם בהרבה, השבע. טוב, התנאים שגלשנו היום זה בפירוש לא תנאים אידיאליים. גל מאוד מאוד קצר, גל רוח כזה, ורוח לא חזקה, הייתי אומר שהיא הייתה בין 10 ל-13 ממש במכות. בייחוד בהתחלה חלש. והיא הייתה עם כיוון הגל מן הסתם, אז למשל לשחרר כנף על הגל היה יחסית מאתגר. גם זה, ה5.5 הזה עושה מצוין.
זהו, עד כאן.